ערב טוב, רשות בני המשפחה, רשות הרבנים. אחי ורעי. אחי זה מילה מאוד נדושה בתקופה שלנו. אבל יש ביטוי של אור החיים הקדוש. יש אחים בגופים ויש אחים בנשמות. יש אחים ביולוגיים, יש אחים שהם הנשמות, אף אפי שהם לא אחים ביולוגיים. ואני חושב שלפני 16 שנה, הזכיר את זה הרב שמחון, נוצר פה גם במקום הזה גיבוש של אחים אחרי הפיגוע שהיה לפני 16 שנה, גיבוש של חברים, לא כמו שאומרים היום, אחים לנשק, יותר נכון, אחים לנשק, אנשים שיודעים להתחבר במשך שנים ארוכות, שחווים וחוו הרבה דברים שגיבש אותם יותר ויותר. גיבורי כוח עושי דברו. אנחנו מברכים בכל יום עוזר ישראל בגבורה. כתוב בהלכה שהמקור לברכה הזאת זה בזמן שאדם לובש את החגורה, את החגור, אז הוא אמור לברך עוזר ישראל בגבורה. בתנ"ך כתוב על אליהו הנביא, איש באזור אור עזור במפניו. אליהו סימן את הגבורה של עם ישראל. תוספות יום טוב, תלמידו של המהר"ל, כותב בסוף מסכת עדויות שתפקידו העיקרי של אליהו הנביא זה להחזיר לישראל את מידת הגבורה, אותה מידת הגבורה שהסתלקה מהם בזמן שהם ירדו לגלות. אליהו הנביא, הוא מבטא את העוזר ישראל בגבורה, גבורת הרוח, התגברות של כוחות. כתוב בפרקי דרבי אליעזר, מאיפה היה עשוי האזור של אליהו הנביא, העוזר ישראל בגבורה? אומר פרקי דרבי אליעזר, זה היה מהעיל של יצחק, אותו עיל שנאחז בסבך. שום דבר מהעיל לא הלך לריק. הקרניים הם היו השופרות שתקעו בהם בהר סיני. האור של העיל היה אותו אור שממנו אליהו הנביא עשה את האזור חבוש למותניו. הוא אומר הפרק את רב לזר, זה המקור של הגבורה של אליהו הנביא. ואז אנחנו מברכים בכל בוקר. עוזר ישראל בגבורה. עם ישראל הוא עם של גיבורים. לפעמים בכוח ולפעמים בפועל. הקדוש ברוך הוא מסבב הסיבות, מנהל את כל המציאות, כי הוא לבדו פועל גבורות, בעל מלחמות. יודע מתי יש ביטוי אמיתי אותם הדברים שאנחנו תמיד מאמינים שקיימים בפוטנציאל, בכוח, מתי הם מתגלים בחוץ. לפני 16 שנה, באותו פיגוע שטלטל את כולנו, וגם את הקדוש השם מקום דמו, נזכרנו אז בפסוק שכתוב במתן תורה, השמע עם כל אלוקים מדבר אליו מתוך האש ויחי. הפירוש המילולי של הפסוק זה איפה יש עם שהקדוש ברוך הוא נתגלה אליו והוא ממשיך לחיות. אבל השפת אמת אומר פירוש אחר, השמע עם כל אלוקים מדבר אליו מתוך האש. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בהרבה שפות. הוא מדבר איתנו דרך התורה,
מדבר איתנו דרך הנביאים, מדבר איתנו לפעמים כל השם בכוח, כל השם חוצב להבות אש. וכשמגיעים למצבים כאלה, אז לפעמים בני אדם מאבדים את הכיוון האמיתי. אז זה אומר הפסוק, איפה יש עם? שהרשבוך מדבר איתו מתוך האש, ולא רק שהוא ממשיך לחיות, אלא שהוא הופך את זה לכוח של חיות יותר גדול ממה שהיה קודם. על בני אהרון כתוב, בקרובה יקדש. אומר הרשב"ם לכדו של רש"י, בקרובה יקדש, זה לא הולך על אלו שעלו בסערה שמיים, זה פשיטה. בקרובה יקדש, זה הולך על אלה שנשארים אחר כך. אלה שממשיכים את החיים. הם אלה שאת אותו קידוש השם בעולם לא נותנים לנו להתעסק. יש לקידוש השם המשכיות. אברהם אבינו היה סמל למסירות נפש. כולם מציינים את העקדה, שזה היה גולת הכותרת של מסירות נפש בעם ישראל. אבל מדוע אנחנו שוכחים שאברהם אבינו התחיל את המסירות נפש כבר באור כסדים? כבר אז הוא מסר את נפשו. מציינים בעיקר, אולי רק, את המסירות נפש בעקדת יצחק. הפירוש הוא שיש משהו בעקדת יצחק שלא היה באור כסדים. אחרי עקדת יצחק, אברהם היה צריך להמשיך לחיות. ולהמשיך לחיות אחרי מסירות נפש. אחרי כל כך הרבה געגועים, אחרי כל כך הרבה שאלות, להמשיך לעבוד את השם, לקיים את הבקרובה יקדש של הרשב"ם, אז זה אומרת לנו התורה, זה אומרים לנו חז"ל, זה קידוש השם שאין לו הפסק. זה קידוש השם שמשפיע על המציאות, מפני שיש מי שממשיך את זה. על זה הכתוב אומר בקרובה יקדש. אברהם אבינו היה הלוחם הראשון בתורה. הוא נלחם להוציא את לוט בן אחיו מהשבי. הוא ניצח 9 מלאכים. ואחרי הניצחון אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אברהם אנוכי מגן לך. ורש"י שואל, ממה אברהם פחד שהיו צריכים להבטיח לו, אל תירא אברהם, הרי הוא ניצח. אומר שפת אמת, אברהם אבינו היה איש של חסד, איש של הכנסת אורחים, איש שכל החיים שלו היו חיים של אהבת ישראל. הוא נאלץ פתאום לתפוס את החרב ולהילחם. הוא חשב שאולי התכונה שלו עכשיו תשתנה. עד עכשיו הייתי הרחום וחנון, ועכשיו אני עושה לכאורה פעולות שנראות ההפך ממידתו של אברהם אבינו. על זה אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך נראה לשפת אמת, אל תירא אברהם. לשבור את רוע, את הרוע שבעולם, זה חלק מהמשכיות של מידתו של אברהם אבינו. וכל קרני רשעים על ידיה. גם בתפילה בימים נוראים, אנחנו מבקשים בכל הרישה כולה כעשן תכלה. והרב זצ"ל בעולת ראייה שואל, הרי בראש השנה מתפללים על חיים וחסד, למה מסדרי התפילה שמו דווקא בתפילה של ימים נוראים את הביטוי הזה וכל הרישה כולה כעשן תכלה? כותב הרב, מפני שזה חסד מנתינת החיים לעולם. אם רואים שרוצים שיהיה חיים בעולם, אז צריך את הפיזור לרשעים שטוב להם וטוב לעולם. ומי שעוסק בגופו ובנפשו וברוחו, וכל הרישה כולה כעשן תכלה, אין גדול ממנו. ובערב הזה אנחנו צריכים, כל אחד באופן אישי, גם מי שלא יכיר באופן אישי. כתוב על אדם שנתלה על שמי מרום, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, אין הכוונה
שהוא מתחבר עכשיו רק לחיים שנמצאים מעל השמש, בעולם הבא. אני חושב שהפירוש הוא בדיוק הפוך. תהא נשמתו צרורה, מקושרת, בצרור אלה שחיים פה, לקחת כל תכונה טובה שהיה מאותם אלה שניתנו לשמי שמיים, לשמי מרומים, ולדאוג שנשמתם תהיה צרורה ומחוברת לאותם אלה שחיים פה. כשאנחנו חיים ונחיה בעזרת השם בצורה כזאת, שיודעים לשמר את המידות, את העוצמות, את אחוות אחים שהיה כל כך מיוחד בקבוצה הזאת, אנחנו ודאי נעשה עילוי גדול מאוד לנשמה. התניא כותב על מה שנאמר, נר השם נשמת אדם. למה הנשמה של אדם נמשלה דווקא לנר? כותב בעל התניא, כל דבר בעולם יש בו כוח משיכה לרדת מלמעלה למטה, חוץ מהאש, חוץ מהנר. האש תמיד שואפת להתעלות למעלה. אומר התניא, לכן כתוב נר השם נשמת אדם. הנשמה של האדם היא כמו נר, הנשמה של האדם זה כמו אש, היא כל הזמן מחפשת איך להתחבר למעלה למעלה. וכמה שהנשמה מתעלה יותר, אין ספק שהיא משפיעה גם פה על הארץ יותר. אז זה אנחנו אומרים, תהא נשמתו צרורה בצרור אלה שחיים פה בארץ, ללמוד ולהפיק לקחים ולאמץ כל דבר שאדם יכול לפי התכונה שלו. לא בגבורת הסוס אכפץ, לא בשוקי האיש יוצא, רוצה השם את יראיה ואת המייחלים לחסדו. אמר האדמו"ר מגוז'ין, אין הכוונה היא שהגבורה זה משהו שלילי, תלוי מאיפה היא נובעת. גבורה יהודית, גבורה ישראלית, שהיא נובעת מעומק הנשמה של יהודים, כפי שמתגלה מאז שמחת תורה ועד היום. אין ספק שהיא גבורה שהיא לא באה ללמד על עצמה, אלא ללמד על כל הכלל כולו. כתוב בספר מאמרי ראייה, הרב כותב במאמר על פורים, שזה טעות לחשוב שהמן הרשע לא צדק במה שהוא אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. הוא צדק מאוד, כך הוא כתב שם. עם ישראל לצערנו פעמים הוא מפוזר ומפורד, אבל הוא עם אחד. יש בו נקודה שתמיד מאחדת. הוא מוסיף ואומר, ואם ישאל השואל איך זה מתקיים במציאות, אז התארת לסתרה. כותב הרב, זה אחד מהפלאים של עם ישראל, שהניגודים הם לא תמיד עומדים בסתירה. לפעמים זה נראה לנו כלפי חוץ שעומד בסתירה, אבל מבחינת האמת, גם בזמנים שנראה לנו מפורד, מפורד, עם ישראל הוא כולו עם אחד. על הקרובים כתוב שהם היו פניהם איש של אחיו. ואמרו חז"ל, מתי הקרובים במקדש היו פניהם איש של אחיו? בזמן שהיו עושים רצונו של מקום. כתוב בספרי החסידות פירוש מאוד עמוק. בזמן שהם פניהם איש של אחיו, זה עצמו הסימן שעושים רצונו של מקום. ומי שלא היו עושים רצונו של מקום, אז לא היה המציאות הזאת של פניהם איש של אחיו. אז בעזרת השם נתחבר כולנו, פניהם איש של אחיו, איש אחד בלב אחד, כמו שהיה במתן תורה, ולדאוג שתהיה נשמתו ונשמת כל הקדושים צרורה בצרור החיים של אלה שחיים פה, ללמוד כל אחד לפי יכולתו מידה אחת, תכונה אחת שמתאימה לנפש של כל אחד שישמע את זה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יבשר לכולנו בשורות טובות וישלח רפואה שלמה במהרה
לכל הפצועים ולכל החולים בתוך שאר חולי עמו ישראל. תודה רבה. שלוש בביתך שהוא הסדר האלף בית, תאות נון. אנחנו רואים את זה שלוש פעמים ביום, בגלל סדר האלף בית, וגם בגלל שיש בו פרנסה, פותח ידיך וכו'. אבל חסר בו האות נון, האות נון. למה? כי יש בו צד של נפילה. נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. אבל דוד המלך הכניס את הנון הזה בפסוק לאחר מכן. סומך השם לכל הנופלים. נפלה? אתה חושב שנפלה? גם אם קיבלה מכה, גם אם זה היה כואב, גם אם יעקב צולע על ירחו, אבל הוא מנצח. תוסיף קום בגלת ישראל. באחד הגבורות שגילינו, שקידשו שם שמיים, כל המלחמה האחרונה, של ביעור הרשעה מארץ הקודש, עבדו גויים מארצו, השם ימלוך לעולם ועד. כשאנחנו מוציאים את הרשעה הזאת מהארץ, אז הקדוש הוא יכול למלוך גם על הארץ ועל כל העולם כולו. אחד הגבורות בא לידי ביטוי, א', בנופלים, כמו שהזכרתי קודם, אנשי הקצה, מסירות נפש שלהם, אבל גם בעורף, במשפחות שנשארו, ונושאים את הכאב הזה, וחיים את הכאב הזה יום יום, שעה שעה. קידוש השם שלהם בהכלה ובהבנה שהבן, שהבעל, וכן הלאה, האבא, אמנם נפלו, אבל בעצם הם התעלו. הם זכו להתעלות, להגיע למקום גבוה מעל גבוה. ועם כל הכאב העצום של לאבד בן, התובנה הזאת, ההבנה הזאת, ההכלה הזאת של... שזה זכות, וזה צד של גאווה. עלה בשרה השמיימה, מתוך מלחמה על קידוש העם בארץ. אני מבקש מאבי, שיוסף רואי אלי, לבוא ולומר כמה דברים. תודה. פשוט הרב שפירא, פשוט הרב וייס, הרב שמחון, ברשותכם, חוץ מהרבים, אף אחד מכם לא הכיר את רואי. נסיעים פה לפני 14 שנים. לא הכרתם? אולי אחים שלכם? אני לא יודע. אבל רואי ספג מבית המדרש הזה המון. הזכרתי לאשתי שבשבוע של הפיגוע הגעתי לכאן לתפילת שחרית, וישבתי עם רואי ללמוד בדיוק איפה שהם יושבים שם בקצה האולם ליד ה... ליד הספרייה. רואי בתפקידו, כמו שאתם יודעים, היה מפקד מגמה בבח נחל, והוא סיים כבר שני מחזורי טירונים, וחיילים שלו יצאו להילחם בעזה, וחיילים שלו נהרגו. והוא כאב את ה... דבר הזה, והוא הספיד שני חיילים שלו. יש לנו הספד מצולם של שני חיילים שלו. חייל אחד שלו, שהיה מצטיין, שרואי הכיר אותו באופן אישי, ומסתבר, ותכף אני אדבר על זה, שרואי הכיר הרבה חיילים באופן אישי,
600 חיילים, שבסוף ההכשרה הם אומרים שהוא התפלא שהוא זוכר את השמות של כולם. הוא פנה אל כל אחד בשם. ואחד החיילים, בכל אחד מההספדים, רואי שילב מהמקורות. אז על אחד, על עדי חרב, חייל דרוזי מבית ג'אן, חייל מצטיין, רואי אמר עליו בהספד, שהוא הכיר אותו, והוא אומר, הוא קרא עליו את הכתוב, במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. ואני ממש מרגיש שבכל ההספדים האלה שרועי אמר, הוא כאילו סימן את עצמו, כאילו סימן את הדרך, את הדברים שמאפיינים אותו, את הדברים שחשובים לו. במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. במקום שבו צריך לעשות משימה, גם אל תחשוב אם אין אנשים. משתדל להיות איש, כי אתה זה שעושה את זה. מספר אחד החברים שלו מתחילת השירות הצבאי שלו, בחור עולה חדש מצרפת שהתגייס לצבא, לא ידע איפה הוא לשים את עצמו. רועי שם את המיטה שלו לידו, קרב את המיטות, דיבר איתו, הכניס אותו לעניינים, נתן לו פרופורציות להבין מה קורה. רועי טירון כמוהו, שניהם באותו מעמד לכאורה, אבל לרועי יש הרבה יותר פזם בארץ, כיליד הארץ, לא כעולה חדש. ואותו בחור עולה חדש מספר שזה מה שעשה לו את השירות הצבאי. ככה הוא נכנס, ככה הוא הצליח להתקדם ולשרוד למרות הקשיים שיש חוץ מהשירות הצבאי שיש לבן אדם שמגיע מתרבות זרה. במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. דוגמה אחת, ובהספד אחר של לוי ג'יאסי, אם אני לא טועה, גם חייל שלו בחטיבת הנחל, הוא קרא, הוא אמר משהו מתוך הספר של הרב סבתו, מתוך תאום כוונות, קטע שאני מאוד אוהב וגם רואי מאוד מאוד אהב. אני אקרא לכם את הקטע הזה. אני חושב שזה משהו שבאמת מכונן. הקטע הזה הוא שיח בין דוב אינדיק לבין חיים, הרב חיים סבתו, והוא מדבר על הגמרא במסכת מגילה, הגמרא במסכת עבודה זרה, שמדברת על מסירות הנפש של רבי חנינא בן תרדיון. רבי חנינא בן תרדיון הקים קהילות ברבים ולימד תורה, ואמר לו, וכשהדבר הזה נאמר לרבי יוסי בן קיסמא, כן, הוא אומר לו, למה אתה עושה דבר כזה? אתה לא יודע שהמלכות הזאת יכולה להרוג אותך, היא עושה הרבה דברים נגד כאלה שלומדים תורה, נגד כאלה שמלמדים תורה, ועוד מלמדים תורה ברבים. למה אתה עושה את הדבר הזה? תמה אני, לא ישרפו אותך ואת ספר התורה שלך באש. ואז אני אקרא את זה כאן. ואז רבי חנינא בן תרדיון שואל אותו, מה אני לחיי העולם הבא? והנה פה מתחיל השיח. דוב שאל אותי אם אני זוכר את הסיפור שסיפרו לנו על רבי חנינא בן תרדיון ועל הגבילים שנשרפים והאותיות שפורחות באוויר. אמרתי כן, אמר לי דוב. המעשה הזה תמוע בעיניי. שאלתי אותו, מפני מה? אמר לי, כששאל רבי חנינא את רבי יוסי, מה אני לחיי העולם הבא? השיב לו רבי יוסי בשאלה, כלום מעשה בא לידך? למה נתכוון? ודוב הוסיף מעשס, אולי מפרש ששאל רבי יוסי את רבי חנינא, כלום נכשל הוא באיזה חטא? והשיב לו רבי חנינא שפעם אחת שגג ושינה מצדקה לצדקה. ועל כך השיב לו רבי יוסי שאם כך הוא, מחלקך יהיה חלקי. שתק דוב רגע ואז אמר, לא כך נראה לי לפרש. אלא כך יש לי לומר, שאל רבי יוסי את רבי חנינא, כלום מעשה טוב בא לידו מעולם? ועל כך השיב לו רבי חנינא שפעם אחת נתחלפו לו מעות של סעודת פורים שלו במעות צדקה שקיבץ לאביונים,
וכדי לצאת ידי הספק החמיר על עצמו ונתן כל המעות לעניים. הוסיף דוב, ואם כן הוא הפירוש, מה השאלה שואל רבי יוסי את רבי חנינה? כלום מעשה בא לידך. והלא רבי יוסי רואה בעיניו איך רבי חנינה מכיר קהילות בשעת הגזרה ועוסק בתורה ומוסר עצמו למיטה מאהבתה. ומה שואל הוא אותו, כלום מעשה בא לידו. וכי זה עצמו אינו חשוב מעשה? שתקתי, הרר דוב רגע והשיב, מכאן שיש מעשים ויש מעשים. יש מעשים גדולים ועושים אותם אנשים גדולים בשעות גדולות והכל יודעים עליהם. ויש מעשים שנראים קטנים ועושים אותם בשעות קטנות של ימים פשוטים. אבל באמת הם המעשים הגדולים והם המעידים מהו האדם לעולם הבא. את הקטע הזה, יש מעשים ויש מעשים, קרא רועי בלוויה של לוי ג'יאסי. יש מעשים ויש מעשים, ודומה שזה קטע שמאפיין את רועי. רועי עשה מעשים גדולים, היה מפקד בגמה, יצא להילחם מבלי שנדרש. זאת הייתה חופשת שישי שבת. אפשר היה להגיד, כמו שאני אמרתי לו, אני אמרתי לו, החיילים שלך צריכים אותך, החופשה הזאת היא לא סתם. אמרתי לו, אתה תילחם, יהיה לך גדוד, תהיה לך מספיק מלחמה, אתה לא צריך בחופשה הזאת ללכת. יש מעשים ויש מעשים. אז זה המעשה הגדול, רועי עשה את המעשה הגדול, נכון. אבל מה מעיד עליו? ובשבעה אנחנו שמענו הרבה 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 מעשים קטנים שהם מעידים עליו. אלה המעשים שהעידו עליו. המיטה שהוא קרב לחייל הזה, שסיפרתי לכם עליה. הרופא שכמעט עזב תפקיד שהיה לו בבח בגלל העומס ורועי עזר לו. האנשים, החיילים הפשוטים שכל פעם רועי היה רואה אותם ושואל אותם מה שלומך ומאיר להם פנים. החייל שאיבד משקפיים והסתבך עם ההחזר של הצבא ורועי נותן לו את הכרטיס אשראי. הפלוגה שיורדת מפעילות מבצעית ורועי מכניס אותם לחומוס אליהו על חשבונו. בלי, יש מעשים ויש מעשים, והדברים הקטנים האלה שרועי היה עושה הם המעשים שאפיינו אותו. הדאגה לכל אחד, ההסתכלות לכל אחד בגובה העיניים, השיח לכל אחד. היה חייל שנכנס אליו וביקש ממנו פטור זקן. מתייחסים לזה בחשדנות. שואל אותו רועי, למה אתה צריך פטור זקן? אומר, למדתי בישיבה ש... שואל אותו רועי, סליחה, סיפרתי את זה לא טוב. הוא ביקש פטור זקן, שואל אותו, רועי, באיזה ישיבה למדת? אומר לו החייל, בישיבה הגבוהה או בישיבה התיכונית? אומר לו רועי, אם אתה יודע את ההבדל, יש לך פטור זקן. הסתכלות כזאת מאוד מאוד פשוטה, מאוד מקרבת על אנשים, כן, אמון שהוא נתן לאנשים. אלה המעשים הקטנים. ואם יש דברים שאתם לא הכרתם אותו, אבל אם יש דברים ואתם תראו עוד מן הסתם, אנחנו נפרסם כל מיני דברים שהוא כתב, הוא כתב דברים באמת גדולים לא פחות מהרבה כתבים אחרים. אבל אם יש דברים שאתם יכולים ללמוד מרועי, את המעשים הגדולים אני מתאר לעצמי שאתם תעשו מעשים גדולים. אבל המעשים שיאפיינו אתכם, המעשים שיעידו עליכם הם המעשים הקטנים, היומיומיים. שאותה יערת פנים, אותה שמחה, אותה הסתכלות לכל אחד בגובה העיניים, אותה עזרה לאנשים שאתם לא יודעים למה הם צריכים את זה. והנה, זה מה שהיה. והרב שפירא אמר דבר נכון מאוד, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, זה בדיוק זה.
הדברים שמאפיינים אותו, שיהיו בצרור החיים שלכם. וככה, בעזרת השם, יונצח זכרו ויתגברו דבריו ויהיו הדברים האלה באמת לעילוי נשמתו. תודה רבה לכם. קטנו מעשיך השם, היכולת לרדת לפרטים. אז אומרים, אנחנו אומרים בתפילה, אל עליון גומר חסדים טובים. צד אחד הוא אל עליון, גבוה מעל גבוה, אין סוף. אבל מצד שני הוא גומר חסדים, יורד לפרטי פרטים של הקטנים, של החיים. גם אנחנו, צד אחד משתדלים לעלות מעלה מעלה, אבל בסוף המבחן הוא בירידה לפרטים, בבן אדם לחברו, אלה המשפטים שטסים לפניהם, אחרי מעמד הר סיני יורדים לפרטי פרטים של החיים, בהלוואות, בריבית, בהרכאה, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו רוצים לחתום את הפרק הזה עם דברים של הרב שלמה גולדשטיין, שליטה, שהוא השנה הזאת סוגר 50 שנה בישיבה. אז הרב גולדשטיין, בבקשה. מחנך של רועי, שכל המחזור, מחזור מ"ג, כשהם היו בשישית בישיבה, הם היו המחזור של הפיגוע, מה שאנחנו קוראים. המחזור הזה הוא מחזור שקול, איבדנו שלושה תלמידים בפיגוע, ו... אני זוכר את התפקוד של רועי בפיגוע כפרט שמלמד על הכלל. כן, כלל הוא כלל, כלל הוא פרט הוא כלל, ית אדן, אלא כן הפרט. ומה שאמר אבא של רועי, שליטה, מהתיאום כוונות, זה באמת מאוד מאפיין את הדבר הזה, יכולת של רועי לקחת אחריות ולעשות דברים שצריך עכשיו לעשות אותם, גם אם הם קטנים או ממש במקום שאין איש, השתדל להיות איש. ורועי היה לו כוח רצון, היה לו עמדה מאוד טובה בכיתה ובמחזור, הוא ידע להתחבר עם כל גווני ה... מחזור, כן, כמו שאתם אומרים, מהצדיקים עד החסידים, נגיד. והתפקוד שלו בפיגוע מלמד ממש על, על כל עניינו. אני יצאתי באותו ערב מבית המדרש בערך איזה רבע שעה לפני הפיגוע, ואחרי כל מה שעבר עלינו
נפגשנו בערב כל השישי, ואז פגשתי גם את רועי, כולם באו לספר כל אחד מה שעבר עליו, ואז רועי סיפר לי שאיך שהוא שמע את היריות, הוא מיד חשב שזה פיגוע, ונשאל את עצמו מיד, מה הוא יכול לעשות? שישיס, מה הוא יכול לעשות במצב הקשה הזה? הוא רץ לשומר, שהיה כאן בצריף של השומר, ואמר לו שהוא שומע שיש פיגוע, יש לך אקדח, אתה רוץ מהר לספרייה של מרכז הרב ותטפל בפיגוע. השומר בשום אופן לא הסכים. אז רועי התווכח איתו ואמר לו, תיתן לי את האקדח, ואני ארוץ לפיגוע ואני אטפל בו. הוא התווכח איתו. והשומר, לכאורה בצדק, לפי הספר, לא הסכים לתת לו את האקדח הזה. רועי שאל מה תפקידו, והוא ממש התחיל בעצמו ללכת לכיוון מרכז הרב ולדבר עם החבר'ה, להזכיר עם החבר'ה שימצאו מחסה, שיתחבאו, שיברחו, שיזהרו וכו' וכו'. זה מה שהוא עשה כשישיסט, כמעט אפשר להגיד בודד, לא התבלבל, לא פחד, לא... ממש חוט שדרה, נפשי, רוחני, בגיל כזה צעיר, זה ממש מדהים. ובאמת אני חושב זה משקף על כל דרכו של רועי, עד שהוא הגיע לדרגה כזאת בחירה, סגן אלוף, ומיועד לקבל את גדוד 50, שנחשב לגדוד מעולל מאוד, בנחל וכדומה. חברים, אפשר כל כך הרבה לדבר. אני צריך לדבר גם, הרב סדרונים ביקש ממני לדבר עם המחזור שמחכה במימון, ואין סוף לדברים שצריך לדבר, גם יש דברים שרק המחזור מבין אותם, כי הוא יודע כל מה שהיה כאן באותה שנה וכדומה, באמת הכל זה סיפורים מיוחדים. הייתי אומר שהקדוש ברוך הוא תמיד מנסה, הכלים שלו זה כלים שבורים. אם אדם או מחזור צריך לעבור ניסיון כזה, סימן שיש בכוחו לעמוד בניסיון הזה. ואני חושב גם לכולנו, אם אנחנו נדרשנו לצאת למלחמה כל כך נוראית בשמחת תורה, בשבת קודש, מי יצר את שמחת תורה, כנראה שיש לנו כוחות לעמוד בזה. מבחינת הפרט, זו מלחמה לדעתי יותר קשה ממלחמת יום הכיפורים. מבחינת המדינה, הסיכון אז היה באמת מאוד גדול, הרבה יותר גדול, בכלל לעצם קיומה של המדינה. כיום זה לא המצב, אבל מבחינת הפרט, המלחמה הארוכה וההתמודדות של כל חייל בעצמו בתוך עזה, כאשר אתה כל הזמן, יש סכנה שיקום איזה בן אדם מהפירים ויירה עליך, יצא אחד מהמנהרות ויירה עליכם RPG ואין לכם שום ביטחון, שום ידיעה, איפה הכוחות שלנו, איפה הכוחות שלהם, וההתמשכות, מלחמת יום כיפור, הייתה מיום הכיפורים עד שמחת תורה ברמת הגולן, ובתעלה, בסיני, הייתה עוד שבוע, עוד כמה ימים, ואחר כך היה מלחמת הקשה, זה כבר היה הרבה פחות, ואילו כאן אומרים שחיילים היו בתוך הנעליים שלהם חודש, ואולי חודשיים, יש חיילים שיש להם יבלות ומוגלות וצרות שלמות בגלל הדברים הללו. אני לא רוצה להיכנס לעוד פרטים, אבל התמודדויות בתוך הטנקים, בתוך הנמרים, הטנק נוראי, ועכשיו הם יוצאים, מתחילים קצת לספר את הדברים הללו. וכדומה, צריך לדעת, חברים, שאם אנחנו נדרשנו לעבודה הזאת כבר 4 חודשים, היום היה קו ב' בשבט, 4 חודשים, אחרי אותו יום, קודש קודשים של שבת, שמיני עצרת ושמחת תורה,
וכנראה שיש לנו כוחות לעמוד בזה, וזה מאוד אמור לחזק אותנו באישיות שלנו, בגבורה שלנו, באמונה שלנו, בדבקות בשם שלנו, כי באמת מי ששומע חדשות, כל מה שמדברים, אחדות, מה שהולך היום מסביב עם החטופים וזה, רואים את זה, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. אנחנו מאוחדים, כי שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. ומי כמך ישראל גוי אחד בארץ, כי השם אחד ושמו אחד ואנחנו בניו, לכן אנחנו מיוחדים. וזה צריך מאוד מאוד בימים האלה, בחודשים האלה, להתאמץ ולהתחזק. אנחנו בישיבה כל כך יכולים להשקיע בתלמוד תורה, בתפילה, בתיקון המידות, בכיבוד אב ואם, בן אדם לחברו. זה הוויד שלנו בימים האלה. מה שקצת אני מדבר בהפתעה, אתם יודעים, הימים האלה זה ימי השובבים. היום היה יום חמישי במניין השובבים, פרשת יתרו, משבר את הסליחות, סליחות מאוד מרגשות, מה שמתוארות את המצב שלנו היום, שאנחנו כל כך חבוקים, כל כך מוקים. אפשר לתאר את גודל הבתים בישראל שסובלים ושסבלו ושסובלים, ומי יודע עוד מה מצפים לנו בעתיד בצפון ועוד, ביהודה ושומרון, מי יודע. ואנחנו צריכים לכל הכוחות להתמודד עם הדברים הללו. אז רציתי לסיים דווקא בדבר טוב. לחזק אותי, לחזק אתכם. אתם יודעים, הרבה אומרים, המלחמה הארורה, השבת השחורה, כל מיני דברים כאלה. אני רוצה תלמידים יקרים ואהובים שלי לדעת שבשבילנו, טוב שהתחילו לקרוא ליום הזה 7 באוקטובר, זה שם מתאים להצהרה הזו. ומבחינתנו זה היה ביום שבת קודש, שבת שבתון, בארץ ישראל, ביום אחד, גם שמיני עצרת וגם שמחת תורה. אז אני רוצה להקריא לכם כמה שורות מפיוט במחזור נוסח אשכנז וספרד, מחזור רבה, מגדולי הראשונים, שמדבר על העניין הזה, סיימנו אותו שענה רבה וחזרנו לבתינו בשמיני עצרת. ומה באמת אנחנו ראויים? לא למלחמה כל כך נוראה וכיבוש כל האזור שם של העוטף וכדומה, אלא מבחינתנו היום הזה היה מיועד לשורות שנכתבים כאן עכשיו, וזה עוד יהיה וזה עוד יתגלה בעזרת השם, אחרי שבעזרת השם יזכה עם ישראל לתקן את כל מה שצריך כן, בלי לפרט יותר מדי, אבל בפשטות, באמונה, בקדישת יום הכיפורים. זה היה דבר קודש קודשים בעם ישראל לאורך כל השנים, כל הדורות, ומאז שגם חזרנו לארץ ישראל. ולאחר מכן להקפות שניות, לשמחת תורה, וזה אני אשר. הוא אומר, אמונים אשר נאספו, ברכות נחשפו, גם קורתם קפשו. כבר חילולם העדיפו, אז אנחנו מתפללים, הובילם לאוהליהם לשלום, וימצאו שם שלום, זרע השלום, חסנה בצדק ושלום. זו המשמעות של היום הזה, טובות לחיילם, יקר להחילה, כבוד להמחילה, למעלה לעלם, לעלות אותם למעלה, מלא משאל אותם, מאוג בשמחתם, שמח חזקה, עורר פדותה, פנה לחיילם, שמת את מענם, קבל מענם, רומם המונם, שמור הדברים, שכח הרומים, נשכח עוד כל הפלדות וחבילות. תקומם הדברים, ולרומך, תקורך, שזרים, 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 שזרים,